נשנו הבאים עד ירושלים, נשנו הבאים. הדגנית נועע, שיר העדר מצלצל, זוהי עתיות נוטע, זהו עמק ישראל, תבורך ארצי ביתי תרד, מבית אלפה עד נהלל, מעמד לילה מילי. It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. גד, מה שבטוח שאתה החצי שלי, התיקון שלי, tu es aussi, je suis ton contraire, mais on est complémentaires. La vie avec toi est difficile, mais sans toi, elle serait impossible. Je voulais te dire que tu es un bon mari, un bon papa, et je l'avoue, je le dis pas souvent, mais je t'aime. אבא בשבילי זה מקור השראה לעמל, לחריצות, לנתינה אינסופית למען הזולת. טוב שיש במה לעזור בעולם, אחרת לא היית יודע מה לעשות. שלום אבא, הלוואי וכל העולם היה יודע לתת מבלי לקבל כמו שאתה אלוף בזה. העולם שלנו ייראה הרבה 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 יותר יפה. אני מאחל הרבה אושר, בריאות, שמחה והמון המון מזל טוב. אבא בשבילי הוא המחנך של החיים. הוא רואה בכל תלמיד עולם בפני עצמו, הוא מאמין בכל אחד, הוא נותן אהבה ויחס אישי לכל אחד וביטחון. ואני כמחנכת שואפת להיות כמו אבא בדרך החינוך שלו. את אבא שלי יש משהו שמאוד מאפיין, וזה החיוך שלו. אמנם הוא לא מדבר הרבה, אבל רק מספיק חיוך אחד של אבא, כדי לדעת כמה הוא גאה וכמה הוא שמח מהילדים שלו וכמה הוא אוהב אותנו. מזל טוב אבא. אבא הוא מודל לחיקוי בהרבה דברים, ואחד הדברים שהוא תמיד חינך אותנו זה לעשות כל דבר בהרבה אהבה והרבה השקעה, ואם לא, לא לעשות אותו בכלל. אז אחד המשפטים שתמיד היינו אומרים זה האוכל עושים באהבה, ואם לא, לא עושים אותו בכלל. Salut Gad, c'est la belle-mère. Je te fais un gros bisou, joyeux anniversaire, beaucoup de bonnes choses et continue à nous aider parce qu'on a besoin de toi. Salut גד, אני מאחל בריאות ואושר, יום הולדת שמח
beaucoup de bonheur, de santé et une longue vie. Kul tov. פאבי בשבילי זה המון עשייה, המון עשייה, כל הזמן לעשות משהו, כל הזמן לעשות משהו יותר טוב, כל הזמן לנסות לחשוב איך שהעולם שמסביבי יכול להיות יותר טוב ממה שהוא היה קודם, זה אמור מעט ועשה הרבה. אבל כל זה עם צניעות, הכל בצניעות, בלי לדבר הרבה, בלי לפרסם הרבה, בלי להתהדר הרבה, זה הכל, זה אמור מעט ועשה הרבה. גד בשבילי זה מקור ליושר וחריצות. גד, בזמן הקצר שיצא לי להכיר אותך, אני זכיתי להכיר אדם נפלא ונהדר ובאמת שמח להיות חלק מהמשפחה הזאת. רציתי לברך את ידידנו היקר גד לוי, אדם חביב ואדם חכם, שברכתו כלוי תלווה את בני ביתו וימשיך להצליח בדרכו. עוסק בציבור, בצורכי ציבור באמונה, ונברך אותו באריכות ימים, ושהשם יוסיף לו כוח ועוצמה לפעולותיו הרבות והטובות, וירווה נחת מכל משפחתו, אמן. גד היקר, מזל טוב. הזמן קצר, רק 15 שניות. המלאכה מרובה, ובעל הבית דוחק. שתזכה לבריאות איתנה, לחיים שמחים, עם כל משפחתך וצאצאיך. כבר תתכונן לשירה בבית המקדש השלישי, תיבנה ותתכונן במהרה בימינו, אמן. גד היקר, לקחתי ממך דיוק והגעה בזמן. למדתי ממך לשבת שיבוצים. להכין הכל מבעוד מועד, אפילו מסיבת סיום מכיתה A. למדתי ממך סדר ויושר. גד היקר, מזל טוב, עד 120. ילד, תעלה למעלה, לא לשחק פה בכדור. סיגל, בוקר טוב, למה אתה יושב בחושך? בוקר טוב, אני ממש מיואשת. מה שלום עמיקה? בסדר, יהיה טוב. שנייה. הלו? אמא של פנינה טימסית? היא לא באה היום? טוב, בסדר. תקשיב, יש לי בעיה עם כיתה ד' 1 ועם ד' 2. גד, אני לא עושה יותר מערכת, זהו, רגע, גמרנו. שנייה. הלו? אי אפשר. שורמית שקלר? אי אפשר יותר. אי אפשר יותר. קיבלת אישור מיפה? הבנתי. טוב, אוקיי, ביי. אין, אני לא עושה יותר, זהו, מרימה ידיים. זהו, מה אותה קרה? מסיבת סיום אני לא עושה. מה הבורקסים? לא עושה מבורקסים. קשרת לבורקסים, או לא קשר לבורקסים? תביא את החוברת רגע. רגע, יש לך את המקום מחבוא שלך פה, רגע, לבדוק כמה צריך בדיוק. תביא רגע, נתקשר לבורקסים. אני יודע בעל פה. שלום, מדבר גד לוי. כן, מסיבת סיום. אני צריך, יפה, כמה זה שתי בורקסים לראש? לא, 1.5 לאחד. שנייה רגע, תן לי, כמה זה קילו? כמה זה למורה? חצי בורקס. חצי בורקס. בסדר, אוקיי. סגרנו. אני צריך ליום שישי 10 קילו בורקסים? כן, מצוין. תחזור אליי, תודה. כן, סיגל. ד' 1. רגע, אני רושם, ד' 1. יש לי בעיה מחר, אני מחר לא מה קרה? יכולה להגיע. שנייה רגע. אני מרגיש טוב, אני צריכה מחר. מי זה? אבי, מה שלומך? כן. לא התקיים כנס מנהל, אתה לא מגיע היום? אוקיי, הבנתי. טוב, יום טוב, רפואה שלמה. גד, תקשיב, קודם שאנחנו מכניסים לפה. אולי כמה בורגע לתפוס לי איזה מישהי טובה אני לא שומע, רגע. הלו? גם את לא באה? קטסטרופה של הקטסטרופה. אותם יש לך בעיות. בחוץ שקע השמש, קו האופק כבר נמחק. את הסופות היפות שלי אני השארתי במרחק. ריח בית חם משקר, נכנס לי ללב, הוא משכיח בי עכשיו כמעט את כל מה שכואב. מספיק חיוך קטן שלכם כדי לדעת שזכיתי, ובמבט שלכם אני רואה את הדרך שעשיתי.
מי כמוכם מכיר בי כל זיכרון וכל רגע בזמן. בסוף יום אני חוזרת אליכם והשאר נראה קטן, כי זה מה שאני צריכה, מבט עיניים מנוחה, את הפשטות שבשמחה ומשפחה. אז שוב תודה, כי אם אני סתם בודדה